אורז טעים עם בצל מטוגן, כבדי עוף צלויים, צנוברים, עשבי טיבול ותבלינים עם שמן זית. אורז שהוא ממש טעים, קל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. אני מחממת סיר. אני שמה פנימה כף אחת של שמן קנולה או חמניות וכף אחת של שמן זית. שמן זית, כף אחת. לקחתי 4 כוסות אורז, כוסות כאלה, אפשר גם כוסות רגילות, אורז בסמתי, אפשר גם אורז פרסי. וניקיתי וסיננתי. וכעת אני מתגנת כשתי דקות לערבב מדי פעם, זאת אומרת יותר נכון כל הזמן בערבוב, כדי שהאורז לא ידבק לנו ולא ישחיר. ועל כל כוס של אורז אני שמה פה באורז הבסמתי אפשר עד כוס וחצי של מים. אז מי שאוהב יותר ככה אורז לח יכול כוס וחצי, מי שאוהב אורז ככה יותר יבש אז יכול לשים גם ככוס ושליש של מים, אולי אפילו כוס ורבע, נתון לשיקולכם. אז לערבב כשתי דקות עד שהאורז שלנו ככה מצופה בשמן. לאחר כשתי דקות תראו האורז ככה יותר נפרד אחד מהשני. אני מוסיפה מים, אז במקום 6 כוסות כאלה של מים שמתי 5.5. אני מוסיפה גם מלח, אני אוסיף משהו כמו כפית וחצי שטוחות, תטעמו את המים שהם מספיק מלוחים. תביאו את זה לידי רתיחה. לאחר שזה מגיע לידי רתיחה מנמיכים את האש לאש קטנה ותבשלו את זה משהו כמו 17 עד 20 דקות עם מכסה. האורז הגיע לידי רתיחה, אני מנמיכה את האש לאש קטנה, מכסה עם מכסה, נותנת לזה כ-17 עד 20 דקות עד אשר האורז שלנו מוכן. כך, יש לי כבר חבילת כבדים, חלק כבר צליתי אותם, הם מנוקים, אני שמה עליהם קצת מלח לפני ככה הצליעה שלהם. אני צריכה לצלות אותם על מחוות פסים כזאת, מחוות לצליעה, כמובן שפיזרתי מלח ככה משני הצדדים כדי שאני אוכל להכשיר אותם בצורה הזו. ואני אוכל לעבוד איתם. אז כך כמה דקות עד שהכבד שלי מוכן, אבל אני לא רוצה לייבש אותו, אבל גם שהוא לא יהיה נע בפנים. ואנחנו עוד מעט נהפוך. מה שמוכן אני הופכת לצד השני. ואני ממשיכה כך עם כל הנתחים שלי. זה עדיין לא מוכן, אז זה לוקח כמה דקות, העיקר שבפנים לא יהיה לנו צבע אדום. ואנחנו ממשיכים וככה ליצור מין חתך כדי שהכבד יתבשל גם מבפנים והכל הלכלוך של הכבד יצא החוצה ואת הצליעה. אז כמה דקות ככה מהצדדים והכבד יהיה מוכן. אז כמובן שהוא לא יהיה ורוד מבפנים כמו שאתם רואים כאן, אלא שהוא יהיה צלוי היטב, ככה זה מוכשר כמו שצריך.
עכשיו אני לוקחת צנוברים, יש לי כאן 100 גרם שקית, אפשר פחות אם רוצים במחוות חמה, וכל פעם לערבב עד שהצנוברים שלי ככה כלואים, תשגיחו שהם לא יישרפו, אז ערבוב תמידי ימנע ככה שריפת הצנוברים שלנו. אז כמה דקות ספורות, זהו, הצנוברים שלנו כבר כלואים להם, להוציא מהאש כדי שהם לא ימשיכו ככה להיקלות ואז הם ישכינו יותר מדי, אפילו להעביר את זה לאיזה צלחת או קערה נקייה כדי שזה לא ימשיך ככה להיקלות מהחום של המחוות. חממת מחוות, אני שמה בתוך המחוות שמן קנולה, משהו כמו כף אחת, ושמן זית ככף אחת. המחוות כבר חמה, הכנתי כשלושה בצלים גדולים, חתוכים לפרוסות, ואחר כך לפלחים. אני מטגנת עד שהבצל שלי יותר רך וזהוב קצת, לערבב מדי פעם, לערבב, כדי שתהיה לנו חמה אחידה. אז ייקח איזה כמה דקות, משהו כמו 6-7 דקות, או לפי הצורך. לאחר שהכבד כבר צרוב לו, אני פשוט קוצצת. עכשיו אם יש לכם ככה את החוטים האלה, אתם מוציאים, יש כזה, אלה חוטי כלי דם, להוציא, לא צריך אותם. אז לקצוץ בצורה הזו, מחתיכות יותר גדולות, יותר קטנות, מה שאתם מחליטים. אז כך אני אקצוץ לי את כל כמות הכבדים שיש לי. זהו, האורז התבשל לו, ככה, כמו שאתם רואים. עכשיו אני מוסיפה את התוספות. אז כך, יש לי צנוברים שאני קליתי קודם במחוות. אלה היו צנוברים. עוד אני מוסיפה משהו כמו חצי כוס של פטרוזיליה שקצצתי. אני מוסיפה גם את הבצל המטוגן. גם את הכבדים שאני קצצתי קודם אני מוסיפה. את הכבדים ניתן ככה להקפיץ לפני הוספה ביחד עם הבצל שלנו, ככה הם ייצאו יותר עסיסים למי שרוצה. אני מוסיפה מעט של קינמון, לא חייב, קצת תבלין בערת, משהו כמו רבע כפית. אני מוסיפה עוד פפריקה מתוקה מעט, אני מוסיפה מעט של כורכום שייתן לנו צבע וטעם, משהו רבע כפית, פלפל שחור קצת, מי שרוצה שום מוזמן להוסיף. אני עוד אוסיף קצת שמן זית טיפה, שזה יהיה לנו ככה טעים, משהו כמו כף. ועכשיו אני מערבבת ככה בזהירות, אפשר עם כף יותר גדולה. זהו, ולאחר שאני מערבבת, זהו, האורז שלנו פשוט מוכן להגשה. אם יש עוד איזה תבלין שאתם אוהבים, כמו כמון, אתם יכולים להוסיף. אפשר גם אם יש לכם ירק אחר שאתם רוצים, כמו כוסברה למי שאוהב. אז זהו, זה האורז שלנו, אורז עם בצל וצנוברים, אורז טעים מאוד, קל להכנה, תכינו ותהנו בתיאבון. אורז טעים עם בצל מטוגן, כבדי עוף צלויים, צנוברים, עשבי טיבול ותבלינים עם שמן זית, אורז שהוא ממש טעים, קל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות.
נסו ותהנו בתיאבון.